מיקי ענבר, שלום. בוקר טוב, עטילה. על החרמון, שנראה עוד לא מושלג, אבל יש לפחות ערפל כבד, מחכים לשלג. נכון, אנחנו התחלנו את השבוע עם מזג אוויר חורפי, כמו שאתם יכולים לראות, גשם, ערפל. לשלג אנחנו מצפים במפלס העליון כנראה הלילה, אני מדגישה, זה לא במפלס התחתון, מה שצפוי זה במפלס העליון. אנחנו מאוד מקווים שזה יתממש, מתחילים להרגיש את הטמפרטורות יורדות. זהו, מיקי, מה מראה מד הטמפרטורות? מה, כי אנחנו רואים אותך עם הכובע והכל. כרגע אנחנו על בסביבות 3-4 מעלות. עוד לא חמים. להגיד, אבל זה טיפה חם, בדיוק, כן. זה עדיין חם, זה לא מספיק לשלג, אבל מן הסתם במהלך הלילה הטמפרטורות ירדו, גם יש הבדל מאוד גדול בין הטמפרטורה במפלס התחתון למפלס העליון. יש לי איזו אנקדוטה ככה מעניינת, שבשנה שעברה השלג הראשון הגיע אלינו גם בשביעי לדצמבר, אז אנחנו בסדר גמור מבחינת לוחות הזמנים. אוקיי, טוב, אז את אומרת, מפלס עליון, בינתיים לא צריך להכין את המגלשיים והציוד, כן? עוד לא, אפשר עדיין להתחמם, אנחנו כמובן מקפידים להדכן, בדרך כלל זה באמת קורה ככה שהשלג הראשון מגיע למפלס העליון, ולאט לאט יורד גם למפלס התחתון, אנחנו כמובן מאוד מחכים, מצפים, מוכנים, בשבוע שעבר פרקו כאן כבר 40 טון של מלח לפיזור על הכבישים, המפלסות שלנו מוכנות, החתולים מוכנים, כמובן צוות העובדים מוכן, אנחנו פה, רק השלג. אבל זהו, לזכותך יאמר שאת כבר לבושה כאילו אנשי שלג קטנים מסביבך. כי פה קר, קר כאן כל הזמן, אז צריך להתלבש טוב, אחרת הגוף מתנקם בנו. אז אנחנו לא לוקחים סיכון, כובע, מעיל כמו שצריך, בוודאי כשעולים לתחנה העליונה. אוקיי, טוב מיקי, אנחנו נשוב אליך ברגע. שהפתית הראשון נופל על הקרקע. תעדכני אותנו. תודה רבה.